כן. דורון הרבה זמן מספר שטוב לו. כן, הוא עבד על נעמה. הולך ללמוד חינוך, לא רק בשביל התואר. מתכנן שם הקיצה. זה לא שצור סתם מכוון גבוה. הוא מתכנן לרשת את פלסן. הבעיה בססה הוא מסביר כי הוא יודע. כולם חושבים בו בקטן. יותם רוקד בכל הכוח. נזכר באבוקדו עם ירון. ססה versus הרי לייב. ססה מוביל. מרב עם טל וטובי שבחיפה. בין זוגיות ללימודים. מדברים על אפשרות לחזור לססה. לגבי האפרוחים. רינת כבר מסתובבת עם טבעת. עם כל השעה נראה שתסתדר. רק אם תרצה להתחתן מחוץ לססה. חוסה לה בהסדר, בכלל עולם. ואיפי לא היה בסס הנוח, אפילו לא בארץ ישראל. ססה versus הריל לייף. הריל לייף מוביל. בוכניק על הסקייפ יושב עם מורטון. מדברים על החיים. הוא מספר לו על הונג קונג וכל הסיניות שלו. כן, שמורטונאוט ומוטינים. משה כבר מזמן סימת התואר. פותרת קשר רצח בחינוך. גבי לא יורד לחיוך. קירה במחשוב צוברת כוח. אני חושב על גלידות ופסנתר. ססה versus הריל לייף. ססה מוביל. חובי יעצב לנטע אוטו. אתמול כמעט רע נחש. אם זה יקרה יצעק אי ג'ו שתטפל בו. היא תשפר לו את המרגש. שמרית בכלל לא לחוצה על תואר. קונטקט עם יוסף נשמע מושלם. ביחד עם הילד שהחליפה את המקצוע. לי בתחת של כולכם די נוח. יושב במועדון ומקטר. ססה versus הריל לייף. ססה איטיז כולם. ססה versus הריל לייף. ססה איטיז.